תאמין לי, אויש, אם יש מגזר שצריך לבקש מאיתנו סליחה הצברים, זה האתיופים. אתה איש חשוך, גזען וטיפש. אני, הם עובדים על כולנו. הם בסך הכל ניסו לסדר לעצמם קצת פרנסה. מי הלך לסדר את כל הבלגן הזה בחנויות? את מי הלך להבטח קניונים? את מי גייסו למשטרה? את האתיופים. הם צריכים לבקש סליחה מאיתנו. אתה אולי צודק, אבל למי יש כוח לסלוח בחום כזה? לצלצל לחברת כוח אדם, שישלחו איזה אתיופי, שיסלח לעצמו.